כל אחינו בני ישראל הנמצאים בארץ ישראל. בפרט החיילים הנמצאים בשדה המערכה והחטופים האומללים הנמצאים בידי אויבינו בעזה. יהי רצון שזכותו של כבוד קדושת מרן האדמו"ר מלובביץ' רבי מנחם מנדל וזכותו של כבוד קדושת האדמו"ר רבי יוסף יצחק תגן עליהם, והם יעמדו לפני כיסא הכבוד ויעתירו לפני הקדוש ברוך הוא שישמור על כולם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישובו כולם לביתם בחיים טובים ובשלום, בריאים ושלמים לעבודתו יתברך, והקדוש ברוך הוא ישמור. אנחנו מבקשים, מתחננים לפני כבוד קדושת האדמו"רים, האדמו"ר רבי מנחם מנדל מלובביץ' והאדמו"ר רבי יוסף יצחק מלובביץ', שיעתירו לפני שוכן מעונה ועד כל עם ישראל בכל מקום שהם, שנזכה להתמסר בשורות טובות ושורות ונחמות, ונזכה לגאולה שלמה ממש בקרוב. אמן כן יהי רצון.